טוב, אז אנחנו היום מתחילים נושא חדש במדעים, והכותרת הלא רשמית שלו זה איך לא למות מחום בקיץ. אנחנו ככה באמת לקראת הקיץ, ושאיפה שבתקופה הקרובה גם נוכל לצאת החוצה. ונדב, שאלה משהו? צריך מחברת? כן, אתה בשיעור מדעים. אוקיי. או שיש שיעור. אז כשאנחנו מתקרבים לחודשי הקיץ, בשאיפה ובתקווה שאנחנו נוכל לצאת ולהסתובב, אנחנו יודעים שבקיץ חם, וחום זה לא תמיד הדבר הכי נעים שיש, ואנחנו כן רוצים לשרוד את הקיץ, אז אנחנו נבין איך אנחנו עושים את זה. באופן ספציפי נדבר בעצם על מאזן מים ומאזן החום בבעלי חיים. אנחנו נדבר על שני הדברים האלה, קודם כל גם על מים וגם על חום, כל פעם בנפרד, ואז נראה איך הם מתחברים, ונראה שיש ביניהם קשר מאוד מאוד בדוק, ולא סתם, אנחנו יודעים שגם שאנחנו עושים פעילות גופנית, וגם שאנחנו מטיילים בימים חמים, באופן כללי שאנחנו מזיעים, חם לנו, אז הדבר הראשון שאומרים לנו זה לשתות מים. כלומר, יש קשר מאוד מאוד בדוק בין המאזן מים למאזן חום שלנו, ואנחנו ננסה להבין אותו בעצם דרך מערכת שכבר למדנו עליה, שהיא מערכת ההובלה. אז הנושא שלנו שוב זה מדעים, הכותרת של השיעור היא מאזן מים. אנחנו קודם כל נדבר על מאזן מים, ושבוע הבא נדבר גם על מאזן חום, ואז גם נעשה את החיבורים בין שני הנושאים האלה. אוקיי? שאלות לפני שמתחילים? זה בביולוגיה? זה יהיה ביולוגיה, כן. אורן, כאילו אני רואה אותך עכשיו התחברת דרך חשבון אחר, נכון? מה הכותרת? מאזן מים. אוקיי, אז באמת שאנחנו מדברים על מים, אמרנו שמים זה מרכיב מאוד מאוד חשוב במערכת ההובלה. כל מערכת ההובלה שלנו ובעצם של כל בעלי החיים, וגם של הצמחים, מבוססת על מים. העובדה שמים זורמים, העובדה שמים מסים חומרים, העובדה שמים יודעים בעצם להוביל את כל החומרים במערכת ההובלה, זה אומר שהם מרכיב מאוד מאוד חשוב, ולכן גם זוכרים שראינו את הגרפים האלה, הם גם משקל מרכזי מהגוף שלנו, הם בעצם רוב המסה של הגוף שלנו, גם בתוך הדם, גם בתוך התאים, ולכן חשוב מאוד לשמור על מים, על כמות מים שתהיה תקינה ושווה בגוף שלנו. השאלה היא, איך אנחנו עושים את זה? ששוב, אנחנו נדבר על גוף האדם באופן ספציפי, אבל אנחנו נראה שחלק מהמנגונים שלנו רלוונטיים גם לבעלי חיים אחרים. אז בואו אני אשאל אתכם עכשיו שאלה, ושוב, אתם יכולים גם לכתוב את התשובות בצ'אט, אפשר עדיף לכתוב אותם בפרטי, כדי שלא תראו תשובות של תלמידים אחרים, ואפשר גם לנסות לענות במיקרופון, אחרי שאני אתן לכם דקה לחשוב על זה. איך בעלי חיים שומרים על מאזן מים תקין? אתם שומרים בעצם על איזון שיש. דביר, אתה כל פעם מחבא מדליק את המיקרופון שלך, וזה עושה הרבה רעש רקע. אז פשוט שישאר מחובב, ואז שיש לך, יש לך משהו להגיד, אתה יכול לפתוח אותו. אוקיי, אז למי שיש רעיון, איך בעצם בעלי חיים שומרים על מאזן מים תקין? כן, נדב. הם דואגים שהם יצריכו מים בכמות שמספיקה, שהם יכולים כאילו, נגיד הם צריכים ליטר, אז שהם יוכלו לקבל אותו, שיהיה להם דרך לקבל אותו ולהשיג אותו. אוקיי, אז באמת, קודם כל... הם יהיה להם מספיק מים למה שהם צריכים. אז אומר, קודם כל באמת הם צריכים לקבל או להכניס כמות מים שתהיה מספקת, שזה בהחלט משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אבל מה זה אומר, אגב, מאזן מים תקין? מה זה אומר שהוא תקין? שלא חסר מים לבעל חיים. שלא חסר מים? אוקיי. מה לגבי עודפי מים? כן, אילי אלבז. אילי, הרמת את היד? סליחה, הייתה לי בעיה עם המיקרופון. אתם שומעים אותי? כן. פחות לגבי... זה פשוט...
כל חיה צריכה לקחת כמות מים לפי מה שהיא מבזבזת. זאת אומרת, יש חיה אחת שהיא יורקת המון, ויש לה הרבה מאוד בלוטות רוק, והן כל הזמן מופעלות, אז היא כל הזמן צריכה ללכת, להיות ליד מאגר מים וכל הזמן לשתות. זה תקף לכל חיה לפי הכמות שהיא מבזבזת. זאת אומרת, כמות המים, אני פחות אוהב את המילה מבזבזת, יותר מוציאה, כי לפעמים אנחנו מוציאים מים וזה חיוני, הכמות מים שאנחנו מוציאים צריכה להיות שווה לכמות המים שאנחנו מכניסים, כדי שבאמת נשמור על מאזן מים שהוא נקרא מאזן תקין. אז באמת כשאנחנו מדברים על מאזן מים, אנחנו רוצים לדבר על שני מושגים, על קליטת מים ופליטת מים. קליטת מים זה דרכים בהם מים נכנסים בתוך הגוף, ופליטה זה דרכים בהם הם יוצאים. אז קודם כל תרשמו בבקשה את שתי ההגדרות האלה, שוב, הכותרת של השיעור, מאזן המים בגוף. בואו כרגע תרשמו את הכותרת הזאת, אני בינתיים עושה פה בדיקה של נוכחות לראות שכולנו כאן. טוב, אני רק רוצה שוב לעשות מעבר רגע על השמות, חסרים לי, אני לא רואה פה את אלמוג, אלעד, מלודי ורון. הם לא נמצאים כאן, נכון? אוקיי. טוב, אז יש לנו מאזן מים, שזה בעצם שתי הדרכים. ואם אנחנו רוצים להגדיר מאזן מים, אז אנחנו אומרים, זה בעצם מצב שבו הם שווים. אם אני, כמות המים שאני קולט שווה לכמות המים שאני קולט, אז זה אומר שאני במאזן מים, כן? מהמילה מוזניים. ולכן זה מבחינתנו מצב שהוא מצב תקין. אז בואו תרשמו גם את המשפט הזה. אוקיי? עכשיו מה שצריך לזכור, שבעצם מאזן מים לא תקין יכולת לשני הכיוונים. כלומר, אם אני קולט יותר מדי מים ואני לא פולט מספיק, יש לי עודף מים, זה לא מצב תקין, זה לא מצב טוב, אנחנו נדבר על זה. ואם אני קולט מעט מים אבל פולט הרבה מאוד מים, יש לי חוסר מים, זה גם מאזן לא טוב. כלומר, איזון צריך להיות ששני הצדדים שווים אחד לשני. אז כדי להבין איך שני הצדדים שווים אחד לשני, קודם כל בואו ננסה להבין איך אנחנו בעצם קולטים מים. אוקיי? אלו דרכים קיימות כדי שאנחנו נוכל לקלוט מים לתוך הגוף שלנו. בואו נראה אם אתם, איזה רעיונות יש לכם. כן, מקסים. לא פירות, שנייה רגע, ברח לי המילה. רואי, לשתות. אוקיי, אז קודם כל, שתייה של מים, נכון מאוד. לאכול פירות. האם יש עוד דרך שבה המים יכולים להיכנס להם חוץ מלשתות את המים? רוק. לא, רוק אנחנו פולטים, רוק לא נכנס. כן. פירות וירקות. בליה. בעצם, קודם כל, פירות וירקות יש בהם הרבה מאוד מים, כי גם הם בעצם חיים. הם להיכנס דרך האור. שנייה רגע, שנייה, אתם לא מתפרצים אחד לשני. זה שהרמתם את היד, זה לא נותן לכם זכות דיבור. זה שהרמת היד, זה מה שביקשתם. אני צריך לפנות אליכם ולתת לכם, כך אתם מתפרצים, במיוחד אם אתם מתפרצים לדברים שלי. אז קודם כל, זה נכון שירקות ופירות, אבל בעצם כמעט בכל אוכל, כן? וכמעט בכל אוכל שאנחנו אוכלים, יש קצת מים, והמים האלה נכנסים בתוך הגוף שלנו. אז זה נכון שפירות וירקות, רובם המוחלט זה מים, אבל גם בשר, גם בגבינות, אפילו גם במוצרים שהם כביכול נורא, נורא יבשים, עדיין יש בהם קצת מים והגוף שלנו יודע לנצל את זה. אבל באמת, הדרך המרכזית היא שתיית מים, כמובן, אנחנו
זו הדרך הכי יעילה ופשוטה כדי להכניס מים לתוך הגוף. שנייה רגע. עומר, יש לך שאלה? אוקיי, לא. נדב קרומר, שאלה? במה? אמרת שרק בחלק מה... כאילו ברוב המאכלים יש מים, אבל במה אין מים? שוב, זה לא שאין מים, פשוט יש מים בכמות מאוד מאוד נמוכה. אם אתה לצורך העניין לוקח עכשיו כל מאכל שהוא עשוי מזרעים מיובשים, נניח חיטה או משהו כזה, חיטה, יש מעט מאוד מים. אבל עדיין, יש בכמויות מאוד מאוד קטנות. כלומר, שוב, כל מה שאנחנו אוכלים, בסופו של דבר, זה משהו שהגיע מהטבע, או מיצור חי או מצמח. אז זה מים. כלומר, יש בהם מים. אין איזשהו מאכל שאני יכול להגיד שהוא 100% נטול מים. שוב, אבל בכמויות מאוד מאוד קטנות, שאם אתה אוכל את זה, זה לא באמת מספק לך מים כמו שצריך. ירין, יש לך שאלה. ואם תאכל הרבה מזה? האם אני אוכל הרבה עדיין? כאילו, פה זה כבר... השאלה אם זה מספיק כדי לספק את המים שלי, אז שוב, באופן כללי, אנחנו, רוב היצורים מעדיפים לשתות מים, כי זה פשוט מגיע בכמויות מלאות, ולא צריך לסנן את זה דרך האוכל. ירין, שאלה? כן. המאזן של המים, הוא משפיע על חום הגוף? המעגל של המים? המאזן של המים משפיע על חום הגוף? כן, יש קשר בין שני הדברים האלה, ואנחנו נדבר על הקשר הזה, שנלמד בעצם גם על מאזן חום. אבל בהחלט, רגע, במאזן, שהמאזן מים לא תקין, יש סיכון מאוד מאוד גבוה לפגיעה גם במאזן חום. אז בגלל זה שאם יש פליטת מים יותר משאתה קולט מים, אז זה התייבשות כאילו? שאתה מתייבש? אנחנו נדבר על התייבשות, ננסה להבין בדיוק מה זה אומר, אבל כן, זה מצב של חוסר איזון קיצוני. אוקיי. אוקיי. אז בואו נסתכל גם הכיוון השני. אלו דרכים קיימות לפליטת מים, כן? איך הגוף שלנו פולט מים, רצוני או לא רצוני. יש גם דרכים שאנחנו... יריקות. חבר'ה, לא להתפרץ. או שאתם רושמים את התשובה בצ'אט, או שאתם מרים עם יד ומחכים לקבל זכות דיבור. כן, אלעד. זהה. נכון מאוד. אז זהה זה דרך שבה הגוף שלנו פולט מים. יפה. מה עוד? שתן. השתן גם, אוקיי. דניאל, יש עוד רעיון? יריקת מים ולך. שוב, אז גם, באופן כללי רוק הוא טכנית אמור להישאר בתוך הגוף שלנו, אבל בהחלט אנחנו ככה יכולים לאבד כמויות של מים, אז יש לנו גם את הזיעה וגם השתן. אוקיי, עוד דרכים שאתם יכולים לחשוב עליהם? ירין? אולי דמעות שאנחנו... גם דמעות, זה נכון, זה כמויות יחסית קטנות, אבל גם דמעות. אבל באופן כללי, הדרכים המקריות, זה, אמרתם הזעה ואמרתם שתן, שזה נכון, גם בנשיפה, גם שאנחנו מוציאים אוויר, אז יחד איתו יוצאים בעצם מדי מים, אנחנו מאבדים מים ככה, ולא מעט, עוד משהו כמו חצי ליטר ביום של מים רק מזה שאנחנו נושמים, וגם בצואה שלנו יש מים. כלומר, חלק מהמים שהגוף שלנו לא קולט, משתחררים החוצה או בעודפים דרך השתן, או פשוט דרך הצואה שהגוף לא מעכל. נדב אסולין, יש שאלה? כן, המים גם יוצאים כשמתעדשים, לא? שמה? כשמתעדשים. כן, אבל אני מדבר פה על כמויות, כלומר, לא על רסיסים או טיפות כמו דמעות, אני מדבר על כמויות שהן נכבדות. כמויות של חצי ליטר ומעלה. גם אם אני מתעטש כל היום, אני עדיין לא מאבד מים בצורה כזאת. אני דווקא מאבד מים בזה שאני נושם. בעיקר אם אני מצונן ואף שלי סתום ואני נושם דרך הפה, אז שם יש הרבה יותר ריבוד מים, כי שם בעצם יש, יוצאים יותר ידי מים החוצה.
אוקיי. אז באמת נדבר על קליטת מים, אז באמת, כמו שאמרנו, תרשמו עצמכם שרוב בעלי החיים קולטים מים דרך הפה, בשתייה ובאכילה. זה באמת הדרכים המרכזיות שהם הגוף שלנו קולט מים. אז בואו תרשמו את זה בבקשה. עכשיו יש כמובן גם מקרים קיצוניים, יש בעיקר יצורים שהם דו חיים, כמו לדוגמה קרפדה, מסוגלת לקלוט מים דרך האור. האור שלה הוא בעצם, הוא לא אטום לחלוטין כמו האור שלנו, מים יכולים לעבור, ולכן גם מי שפעם יצא להרגיש או קרפדה או צפרדע, בדרך כלל האור שלהם הוא מאוד מאוד לח, מאוד מאוד רטוב, והסיבה היא שבעצם הם ממש קולטות מים דרך האור, בין אם זה בתוך המים ובין אם זה גם בחוץ. הם אפילו גם מסוגלות לנשום דרך האור, אבל שוב, זה מקרה מאוד מאוד ייחודי, שדרך רלוונטי לקבוצה של דו-חיים, והיא לא לכולנו. אנחנו לא מסוגלים לקלוט מים דרך האור, אנחנו יכולים לפלוט מים, אנחנו נדבר בעיקר במנגנון הזהה. יצורים חד-תאיים קולטים מים דרך פיפוע, אין להם מערכת הובלה, אין להם פה, אין להם, הם לא עושים תהליכים כאלה, לדוגמה, הסנדלית שיש לנו בצד שמאל, היא פשוט נמצאת בתוך מים. אז אם יש לה חוסר במים, אז המים יכנסו פנימה. אם יש לה עודף מים, המים יצאו החוצה. כן? תהליך של פיפוע, פיפוע. איפה שיש ריכוז גבוה, עובר לריכוז נמוך, ובעצם ככה היא, וכן, גם חיידקים וכל היצורים החתמים שומרים על מאזן מים יחסית פשוט. אבל גם כאן אמרתי, יכול להיות מצב קיצוני. כלומר, כולנו, ברור לנו, תמיד אומרים לשתות כמה שיותר, לשתות כמה שיותר, במיוחד ימים חמים. השאלה היא, האם יכול להיות מצב של קליטת מים ברמה שהיא פוגעת בגוף? ואם כן, אז למה זה פוגע בגוף? אני מניח שחלק מכם אולי מכירים את המושג, אבל בואו ננסה להבין מה זה אומר. מי רוצה לענות? כן, אורן. זה הרעלת מים, מרוב שיש כל כך הרבה מים, אז זה יכול להגיע לתאים, והתאים בסופו של דבר, הקרום אתה לא יעמוד בזה והוא יתפוצץ. התא יתפוצץ. נכון מאוד, אז באמת אתם זוכרים שאמרנו שהקרום שלנו, הוא יודע לקבל מים, ואם יש עודף של מים, אז המים ייכנסו, ובסופו של דבר זה יגרום לפיצוץ של תא. וזה בפועל מה שקורה, זה באמת מצב של הרעלת מים, זה התאים בגוף פשוט מתפוצצים, שוב, זה מצב מאוד מאוד קיצוני, צריך לשתות כמויות מאוד מאוד גדולות בבת אחת. כלומר, מי שעכשיו שותה 2-3 ליטר בבת אחת, יש סיכוי שהגוף שלו לא ידע להתמודד עם זה. אני יכול לשתות 3 ליטר ביום, אין בעיה, אם אני עושה את זה בהפסקות, בשלבים ולאורך כל היום, הגוף שלי ידע להתמודד עם זה. אבל לעומת זאת, לשתות כמויות מאוד מאוד גדולות בבת אחת, ולכן בדרך כלל גם לא, ממליצים לא לעשות את זה, כלומר, אחרי ריצה או פעילות גופנית, לא צריך לשתות המון. צריך לשתות קצת, חצי ליטר, ליטר, משהו כזה, קצת להחזיר את, את הנוזלים לגוף, אבל לא ברמה קיצונית, כי הגוף שלנו, שוב, הוא לא יודע להתמודד עם יותר מדי מים בבת אחד. זה מצב שבאמת יש יותר קליטה, אין מספיק קליטה, המאזן הוא לא תקין, וזה סוג של בעיה. אז זה לגבי המנגנונים של קליטת מים. שאלות לגבי הנושא הזה? אילה ירדה, זה שאלה או שהרב יד מורמת מקודם שרצית לענות? אוקיי. אוקיי, אז אם דיברנו על קליטת מים, חשוב גם שנדבר על קליטת מים, איך הגוף שלנו פולט מים. והדרך המרכזית שבה הגוף שלנו פולט מים, בעיקר את העודפים של המים, זה שתן. בעצם מה שקורה, יש לנו בגוף איברים שהם בעצם הכליות, והם אחראיות לסינון הדם. הם בעצם לוקחות את הדם, וממש כמו סוג של מסננת, מוציאות ממנו חומלי פסולת, ותוך כדי גם מוציאות מים. ואם יש לנו עודפים של מים, בין חצי ליטר, אפילו 2 ליטר ביממה, הם יגיעו לכליות, משם יעברו לשתן, ואנחנו מוציאים אותם החוצה. אז הדרך המרכזית שבה אנחנו פולטים מים, היא באמת באמצעות תהליך השתן. אז בואו תרשמו אותו בתור פליטת מים. אוקיי? כן, מקסים.
יכול להיות מצב שבו הכליות, יש בהן בעיה והן לא יודעות איך לסנן? בהחלט, בהחלט. כל פגיעה בגוף שמובילה לפגיעה בכליות היא מאוד מאוד מסוכנת, כי אז זה אומר שהגוף לא יכול לסנן את הדם. זה אומר שעכשיו הדם שלנו, אתם זוכרים שהדם שלנו הוא השליח בסופר שמביא לנו אוכל ולוקח את הזבל? אז אם עכשיו אין הכליות, הם בעצם האתר פסולת, לשם הוא זורק את הזבל. ואם אין לו לאן לזרוק את הזבל, זה אומר שהזבל נשאר בתוך הדם. אם הזבל נשאר בתוך הדם, אז יש סיכוי לזיהומים, יש סיכוי שיהיה בעיות, יש סיכוי שיהיה סתימות, דברים כאלה, ולכן הכליות הן איבר מאוד מאוד חשוב. למזלנו יש לנו שתיים. אז אם אחת מהן לא עובדת, השנייה מסוגלת לעבוד כמו שצריך, וכיוון שיש לנו גם שתיים, אז אפשר אפילו לתרום כליה. בן אדם יכול לתרום כליה למישהו ששתי הכליות שלו כבר לא עובדות, ואפשר לחיות. אפשר לחיות בלי כליה אחת, בצורה יחסית תקינה, אבל כאמור, עם אפס כליות, הגוף לא ישרוד, אלא אם כן הוא יהיה מחובר למכונה, יש מכונות שיודעות לעשות את זה בתמורה, אבל זה מכונות מאוד מסורבלות, ומשהו שלא מומלץ להמשיך ולחיות איתה. אוקיי. אוקיי. נדב קרומר, שאלה? אז למה צריך שתי כליות? למה צריך שתי ריאות? עדיף מאחת, לא? כן, אבל... אבל מה? אתה חושב שגוף האדם... אם אתה מסתדר גם עם אחת, אז למה שיהיו שתיים? שוב, כשאנחנו שואלים בביולוגיה למה, אין לזה תשובה ספציפית. אף אחד לא תכנת את גוף האדם ואמר, טוב, פה אני אשים שתי כליות, אבל אני אשים רק כבד אחד. ככה יצא. יצא בתהליך האבולוציה שהתפתח, לא רק אצל בעלי חיים יותר מוקדמים, שיש יתרון לזה שחלק מהאיברים הם איברים כפולים, כמו שתי ריאות, כמו שתי כליות, עיניים, אוזניים, כן? יש לנו הרבה דברים שהם שניים. טכנית יכולנו להסתדר גם אם רק עם עין אחת, או עם אוזן אחת, אבל יש לנו שתיים. למה יש לנו שתי אוזניים ורק פה אחד? אין פה תוכנית, אבולוציה. ככה התפתח, יצא שזה טוב, אז זה נשאר. אילה, אתה מתפרץ כל פעם מחדש. סליחה. רועי, שאלה? כן. פנדיציט זה כליה? לא. פנדיציט זה חלק מהמעי הדק שלנו שאיבד את התפקיד שלו. זה לא קשור לכליות. אוקיי. ונדב אסולין? כן. אז כשאומרים שיש אבנים בכליות, זה אומר שהכליות כאילו לא עובדות טוב? לא, זה אומר שיש איזושהי הצטברות של מינרלים שהם פשוט התגבשו עד שבאמת שנוצרה איזושהי אבן, ועכשיו היא תקועה בתוך הכליות, זה יכול לפגוע בכליות, זה תלוי מה הגודל של האבן, זה יכול לפגוע בכליות, אבל זה לא הורס אותם לחלוטין. וצריך... והאבן הזאת יכולה להגיע לגודל עד כדי כך גדול שהיא כבר קורעת את הכליות? לא, בדרך כלל או שהיא יוצאת החוצה דרך דרכי השתן, היא מקטנה מספיק, או שאפשר לפרק אותה בניתוח. כלומר, היום אפשר לעשות זה בניתוח, אפילו זה ניתוח לייזר, שממש אפשר להתמקד באבן ולפרק אותה לחתיכות קטנות, ואז היא יוצאת החוצה בלי שום בעיה. שוב, אם מתאים את זה בזמן, כמובן שאם לא מזהים והאבן גדלה וגדלה, זה יכול לפגוע. האבן, אני הכי יכולה. האבן, אני הכי יכולה להגיע לגודל אגרוף? לא, לא, גדל? לא. האבן היא ברמה של מילימטרים. אבן קטנה. כל הכליה היא משהו כמו, היא אפילו יותר קטנה מאגרוף. כן, הכליה היא יותר קטנה מהלב. אוקיי, תודה. אוקיי. אז באמת יש לנו את מנגנון השתן והכליות, שזה נושא שלם בפני עצמו, בעצם מערכת ההפרשה, איזון מים, כל הדברים האלה. אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל מה שמעניין שהכליות יודעות לשנות את התפקוד שלהן. הן יודעות לעבוד יותר קשה, יותר לאט. וזה תלוי בעודף מים. אם יש לי הרבה מאוד מים, אז מה שיעשה, הכליות יעבדו קצת יותר קשה, ויפלטו יותר מים בשתן. וזה בעצם מצב של שתן בעיר. אם השתן שלנו הוא בעיר, זה אומר שיחסית כמות המים בו היא גבוהה, ולכן הוא נהיה יותר ויותר שקוף. אם יש לי מצב של חוסר מים, או אפילו לקראת חוסר מים, הכליות שלנו יתחילו לעבוד פחות, יסננו פחות מים החוצה, ובעצם השתן שאנחנו נקבל יהיה פה פחות מים, הוא יהיה פחות שקוף, יהיה יותר צהוב.
כלומר, אנחנו ממש, הדרך הכי פשוטה וקלה בעולם לבדוק את מאזן המים שלנו זה שתן. אם אני מסתכל על השתן שלי ואני רואה את הצבע שלו, מיידית אני יכול לדעת מה המצב המאזן מים שלי, כן? וכל פעם שהשתן יהיה קצת יותר כהה, זה בדיוק הזמן ללכת ולשתות קצת מים, ושוב, אל תדאגו לגבי הרעלת מים, אתם יכולים לשתות עכשיו חצי ליטר, אפילו ליטר ברצף, הגוף עדיין ישרוד את זה. אז זה בעצם הדרך המרכזית שיש לנו לפלוט מים. תהליך נוסף, אמרנו, זה גם הנושא של נשימה, כלומר, גם בנשיפה אנחנו פולטים מים, אמרתי, משהו כמו חצי ליטר ביממה. זה לא כמויות מאוד מאוד גדולות, אבל זה כן משהו שצריך לקחת אותו בחשבון. אז בואו תרשמו גם את תהליך הנשימה. כן, אומר. רואי, באיזה, כאילו, כמה זמן השיעור הזה? השיעור, אמרתי, משהו כמו 45 דקות. כי נשאר עוד 9 דקות. עד 2:15, ואז אתם מקבלו משימה. המשימה תהיה באופק? אני אסביר מה תהיה המשימה. אוקיי. עכשיו, חוץ משתי הדרכים האלה, יש לנו כמובן את תהליך ההזעה. תהליך ההזעה זה תהליך של פליטת מים, שבו הגוף מקרר את עצמו. אז זה גם עוד איזשהו תהליך שקשור לפליטת מים, אז אני כן רוצה שתרשימו את זה. אוקיי? עכשיו, הרעיון בזיעה, אנחנו קצת דיברנו על זה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל באופן כללי, הגוף פשוט מוציא מים החוצה. המים יוצאים, הגוף שלנו, יש לנו בלוטות הזיעה, הוא יכול לפלוט מים החוצה, ואז מה שקורה, המים הם מתחילים להתחמם, מי שמחמם אותם זה הגוף. אני מזכיר לכם שמים צריכים הרבה מאוד אנרגיה כדי להתחמם, ולכן הגוף שלנו מעביר הרבה מאוד חום אל המים, ושאנחנו מעבירים חום לגוף אחר, אנחנו בעצם מתקררים. מזכיר לכם, שדיברנו על חום וקור, אמרנו שאין דבר כזה קור. אתה יכול למסור חום. אם אתה מוסר חום, אז אתה מתקרר. וזה מה שקורה בזיעה. אנחנו מוסרים חום למים, המים מתעדים, אז הם פשוט יוצאים החוץ, אמרנו שמים יכולים להתעדות יחסית בקלות, לא לרתוח, להתעדות, פשוט להפוך לגז. וככה בעצם אנחנו מתקררים. שוב, אנחנו מעבירים חום למים, תמורה המים מקררים אותנו, ויש פה גם עניין של לחות, וזה אנחנו יודעים גם מהניסיון שלנו. אם אנחנו במדבר וחם, אנחנו מרגישים שאנחנו לא מזיעים. הרבה פעמים קוראים לזה זיעה יבשה או חום יבש. אנחנו מזיעים, אבל בגלל שהלחות היא מאוד מאוד נמוכה, הזיעה מתעדה בשניות. אנחנו לא מרגישים שאנחנו מזיעים, ולכן הרבה פעמים בטיעונים במדבר אומרים, תשתו גם אם אתם מרגישים שלא חם לכם. כי אתם כן מזיעים, אתם פשוט לא מודעים לזה. לעומת זאת, אם עכשיו נלך לחוף ים, חוף הים יש לחות מאוד מאוד גבוהה, ולכן הזיעה לא מתעדה. אם יש לחות גבוהה, זה כמו בצמחים, לחות גבוהה, אז אין עידוי של מים. ולכן הזיעה תישאר עליי, ואני ארגיש שאני לא מתקרר. אז יהיה לי חום שהוא הרבה יותר כבד, ולכן זה באמת אנחנו מרגישים שבים אנחנו יותר מזיעים. זה לא שאנחנו יותר מזיעים במדבר, פשוט אנחנו מזיעים שם יותר מהר, ולכן אנחנו לא מרגישים את זה. אז יש פה גם עניין של לחות, ושוב אנחנו נדבר על זה, אמרתי בעיקר בהקשר של מאזן חום, כי זה בעצם הדרך המרכזית של הגוף שלנו לקרר את עצמו במצבים קיצוניים. מעבר לזה, עוד תהליך שאני מניח שאתם מכירים או לא, תהליך של הרחתה. כלבים לא מזיעים, אין להם בלוטות הזעה. אז כשהם כלבים רוצים לקרר את עצמם, אז הם פשוט מוציאים את הלשון שלהם החוצה ונושמים מאוד מהר. בלשון שלהם יש הרבה מאוד דם, ובעצם מה שקורה, במקום הזיעה, אז הרוק מהפה שלהם מתעדה, הדם מחמם את הרוק, ולכן הדם מתקרר, ואז ככה הגוף מקרר את זה. כלומר, זה בעצם מה שכלבים עושים. כל מה שאתם רואים כלבים, אחרי שאתם משחקים איתם, יוצאים איתם לריצה או דברים כאלה, שהם יוצאים ונושמים בכבדות כזאת, זה כאילו במקום להזיע. כן? אפילו זה יותר נוח, פחות מלוכלך. דמיינו שאנחנו אחרי ריצה, במקום להזיע, היינו פשוט צריכים לפתוח את הפה, להוציא את לשון,
לנשום ככה לאט לאט, והגוף שלנו יעמיק על דבר עצמי. לשון יותר ארוכה, אין לנו לשון מספיק ארוכה בשביל זה. אז זה עוד איזושהי דרך שבה הגוף שלנו יכול לפלוט מים. שאלה, דניאל? אבל גם אנחנו ככה או ככה עושים את זה, כדי להחזיר את הגוף כאילו למצב תקין, שעשית כושר מוגבר, אז אתה כאילו מנסה לנשום תקין. אתה נושם, אבל לא, לא בעניין של קירור. אתה נושם בעיקר בשביל לקבל כמויות גדולות יותר של חמצן. הלשון שלך, אתה לא באמת נושם עם... אתה יכול לנשום עם לשון בחוץ, אתה תרגיש באמת את הקירור הזה, אבל זה לא אפקטיבי כמו אצל כלבים. ושוב, זה לא צריך להיות אפקטיבי, כי להבדיל מכלבים, אנחנו יכולים להזיע. אז זה הרעיון. אבל זה עוד איזושהי שיטה, ושוב, זה לא רק לכלבים, יש עוד בעלי חיים, פשוט אצל כלבים זה מאוד מוכר, כי אני מניח שכולכם יצא לכם לראות כלבים עושים את זה בימים חמים או אחרי ריצה או דברים כאלה. אוקיי, אז אלה בעצם הדרכים שבה הגוף שלנו יכול לבוא ולפלוט מים החוצה. עכשיו, אני רוצה לדלג על השקף הזה, ואני ישר קופץ איתכם למצב שמזע מים לא תקין, התייבשות, התייבשות, נשארו לי רק עוד 3 דקות, ואני כן רוצה להציג על המשימה. אז באמת, התייבשות זה מצב מים, מאזן מים לא תקין לכיוון השני, של חוסר מים, שאומר שאם אני עכשיו מאבד מים בכמויות גדולות, ושוב, 2-3 ליטר בבת אחת, יכול להביא אותי למצב של התייבשות. אז גם תרשמו בעצם מה ההגדרה, או איך מגיעים לתהליך של התייבשות. אוקיי, וגם כאן בעצם אנחנו נחשוב על מה יכול להוביל למצב של התייבשות. פה ככה, שוב, הייתי שמח אם זה הייתי שום מעלה, אבל יש מישהו שרוצה לתת לי דוגמה למה, איך אפשר להגיע להתייבשות? כן, דביר. אם אתה לא שותה הרבה זמן. אם אני לא שותה הרבה מאוד זמן, נכון, ואני מאבד מים כל הזמן, אז אם אני לא שומר על, אם אין לי קליטת מים, ויש לי קליטת מים תמיד תהיה, אז אני באמת יכול לבוא ולהיות במצב כזה. להיות במקום חם מאוד, מצוין. אם אני נמצא במקום חם, אני מזיע הרבה, כלומר, אני פולט הרבה מאוד מים, ולכן באמת הגוף נשאר במצב לא תקין. אז קודם כל, פעילות גופנית, רק אם כבר מעלה את הטמפרטורה, כבר גורמת להזעה, לחות נמוכה, גם, אמרנו, בעיקר במדבר, ואנחנו נראה בשיעור הבא מקרים כאלה, ובעצם חוסר מים, ושוב, הגוף שלנו לא יודע לתפקד בלי מים, תאים נהרסים, איברים מתחילים להיפגע, בסופו של דבר, אם לא מטפלים בזה, זה כמובן יכול לגרום למוות, אבל שוב, בדרך כלל, המצב של התייבשות הוא מצב שאפשר להתמודד איתו. יש מצב יותר קיצוני, ואנחנו נדבר עליו שנדבר על מאזן חום, וזה מכת חום, זה מצב שיותר קיצוני, ושהוא יכול לבוא יחד להתייבשות, אבל נדבר עליו שנדבר על מאזן חום. באופן כללי, מאזן מים, אמרנו, יש גם מאזן מים שהוא אקסטרה, אם אני יכול יותר מדי מים בבת אחת, או איבוד הרבה מים בבת אחת. אם אני לא, אם אני נמצא באזור הזה, ואני כל הזמן שותה, גם בעיקר אחרי פעילות גופנית או בימים חמים, אז אני כן אשמור על איזשהו מאזן מים שהוא מאזן תקין. אז זה לגבי הנושא של מאזן מים, קליטה, פליטה ושמירה על מאזן תקין. מבחינת העבודה, אז המשימה שלכם, אני אשלח לכם איזשהו קטע קריאה קצר עם כמה שאלות בגוגל קלאסרום, שהוא באמת עוסק בכל הנושא של מאזן מים, שמירה על טמפרטורת גוף וכולי, וכמו המשימות לפני החופש. אתם עונים על כל השאלות בקובץ וורד, כל אחד עונה בקובץ משלו, מגישים את זה, מעלים את הקובץ למשימה, שוב, עד סוף היום, זה המשימה שלכם, זה משימה שתיקח לכם לא יותר מחצי שעה, 3/4 שעה, כלומר, תעשו אותה עכשיו, כי יש לנו עקרונית שיעור עד 3, עד 3 סיירתם את זה, הגשתם את זה, וזה לגבי זה. שוב, אני מזכיר לכם ששבוע הבא, יום שלישי, אתם מתקדמים בקורס שלכם, בשעות שנוחות לכם, ויום רביעי אנחנו נעשה שיעור זום נוסף ב-1.5 ונדבר על מאזן. אז אנחנו נעצור כאן, אם יש לכם שאלות נוספות, אני כמובן זמין בקבוצת וואטסאפ. ביי, להתראות חבר'ה. ביי. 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 ביי.